החדשות, פרופסור שמואל רפאל, על ההזמנה הנדיבה הזאת. תודה לרובכם שבאתם ביום כזה. ואני מתחיל. אז אני אתחיל בתודעה מסוג אחר. קודם כל אני מודה לפרופסור תמר אלכסנדר שהספר הזה, שהוא בעצם הדוקטורט שלי, נכתב בהנחייתה. וזאת הייתה עבודה לא קלה גם בשבילה. כן. אוקיי, עכשיו אני אגיד כמה דברים על הבוצ'וקס האלה. בעצם אתם רואים שמדובר בשני ספרים. הספר הקטן יותר הוא בעצם הטקסטים עצמם. בדוקטורט, או בספר שנקרא והתעלתה לבנך ביום ההוא, אני מנתח לעומק 9 אגדות, או 9 פרודיות יהודיות ספרדיות על האגדה של פסח, תוך כדי השוואה עם קורפוס משני, או קורפוס השוואתי, שכולל עוד 31 אגדות כאלה. בסך הכל מדובר בקורפוס של 40 פרודיות יהודיות ספרדיות על האגדה של פסח. אני יודע שבעקבות הדוקטורט הזה, אז מישהו היום, או מישהי בעצם, בודקת בארצות הברית את אותה פרשייה ביידיש, ואז הגיע הזמן שתעשה אותה העבודה גם בעברית, כי הרי התפרסמו ומתפרסמות עד עצם היום הזה פרודיות למיניהן על ההגדה של פסח גם בעברית, ואז מתישהו מישהו צריך לעשות מחקר השוואתי, שישווה מה מיוחד ללדינו, ומה מיוחד ליידיש, ומה מיוחד לעברית, ומי שואל ממי, ומי מושפע ממי, ומי משפיע על מי, ומה קורה ואיך. עכשיו, טוב, כשניגשתי לדבר הזה בעצם, לא ידעתי שאני ניגש לדבר הזה. נקרא לזה ככה, אני אגיד את זה בקצרה. את הראשונה שבאגדות הכרתי באודינה בסרייבו. בסרייבו אנחנו מנהלים סדר קהילתי. עד שלא הגעתי לארץ, גם לא ידעתי שעושים את זה גם במשפחות. סתם, עושים. אצלנו עושים את זה בקהילה. ובסוף הסדר, אז כשאני הייתי נער, קבוצה של זקנים היו מתחילים, איך אומרים בסלנג, להריץ קטעים, מבלי שום ספר, וניגשתי ושאלתי, על מה אתם מדברים? הרי ברור שזה משהו שמתכתב עם האגדה, גם ברור שזאת לא אגדה, גם ברור שזה די מקומי, כי מוזכרים כל מיני טופונימים, כל מיני שמות של מקומות ביוגוסלביה. ואז זקנה אחת אמרה לי, מה אתה לא יודע? זאת אגדת הפרטיזנים של שני אלתרץ. וכך נחשפתי לאגדה הראשונה בסדרה. אגדה נורא מעניינת, אני חושב שהיא בעצם, למרות שאחר כך גיליתי עוד 39, אבל אף אחת אחרת לא עומדת בקריטריונים של אגדת הפרטיזנים. למה? כי מדובר באגדה שנכתבה באמצע השואה, היא מתייחסת לשואה ברוח הומוריסטית. הכותב הוא לוחם, והוא גם קצין חינוך בצבא הפרטיזני, והוא כותב אותה גם לקהל היהודי, ללוחמים ולאזרחים, וגם לקהל הנוצרי, ללוחמים ולאזרחים. ולכן, הוא מתמודד עם שאלות ששאר הכותבים לא היו צריכים להתמודד איתן. לכן הוא גם חייב להכניס הרבה יותר סרבית, כי הרי יש לו קהל. הוא גם לא כותב, קודם כל מתחיל בזה שהוא לא כותב אגדה לכתוב אותה כדי שהיא תתפרסם כמוסף בעיתון. הוא עושה מופע סטנדאפ באמצע השואה, על השואה. הוא עושה מופע סטנדאפ באזור המשוחרר ביוגוסלביה. והוא מתייחס לכל הקהלים שיושבים שם. אז האגדה הזאת היא נורא מיוחדת. אבל היא לא הייתה כתובה, או לכל הפחות אני לא ידעתי שיש מוסף כתוב. התחלתי לראיין את הזקנים, והם אמרו לי, לא, אנחנו ככה שמענו את זה, משני אלתרץ. הלכתי לנכדו של שני אלתרץ, ושאלתי אותו, האם אתה מכיר טקסט כזה? אז הוא אומר לי, לא, אין לנו טקסט, שום טקסט בבית, אבל מה? הדודה שלי, יש לנו קלטת כלשהי בבית, ודודה שלי כל פעם שהיא שומעת, אז היא נורא צוחקת. טוב, אז הוא הביא לי את הקלטת והתברר שזה הנוסח המוקלט של אגדת הפרטיזנים. במרוצת הימים הייתי בספליט, נסעתי הרצאה בקהילה בספליט על אותה אגדה, ואמרתי להם שיש לי נוסח מוקלט. ואז ראש הקהילה, אדו טאובר, אומר לי, אבל יש לי את זה גם כתוב. אז אני אומר לו, מאיפה? אז הוא אומר לי, ביקשתי ממנו. הייתי בסרייבו בסדר, כשהמחבר עדיין היה חי.
והוא זה שהנהיג שבסוף הסדר הרגיל עוברים גם את אגדת הפרטיזנים. שמעתי את זה ממנו, חזרתי לספליט, סיפרתי לאשתי, אז לא זכרתי, לא זכרתי טוב, אז טלפנתי אליו ואמרתי לו, למה שלא תשלח לי את זה כתוב? אז הוא כתב. טוב, אז פתאום היו לי שני נוסחים, ואז גם יכולתי להשוות אותם. ואז מסתבר שהנוסח הכתוב הוא קצת יותר מעודן מהנוסח המוקלט, כי בכל זאת הוא, כשכותבים, אז יש תודעה אחרת. עברו שנים, הוזמנתי לדבר באיזשהו כנס של מסגר ירושלים, ואמרתי, הנה, יופי, יש לי נושא, אני אדבר על אגדת הפרטיזן. בסוף הכנס אומר לי יצחק נבון, הייתה אגדה כזאת גם בירושלים. ואלנה רומרו אומרת לי, אני נתקלתי במשהו דומה באחד העיתונים. עכשיו, איך אומרים, אין מגלגלים זכות אלא על ידי זכאי? באותה העת, פחות או יותר, קלרה מורדל, אני חושב שחלקכם מכירים אותה, היא גם פעילה פלדינו, אז היא התארחה אצלי בבית, היא אומרת לי, מאיפה יש לך את כל הספרים האלה? אז היא אומרת לה, חלק ירושה, וחלק רכשתי. אז היא אומרת לי, ממי רוכשים ספרים בלדינו? אז אני אומר לה, יש אדם ש... מנדל מויכל ספורים כזה, זאת אומרת, יהודי חרדי שנוסע בכל הארץ, מחפש ספרים ותיקים, ואחר כך הוא מעביר אותם למי שהוא חושב שיכול להתעניין בהם. היא אומרת לי, יש לך את המספר? אני אומר לה, כן, קניתי ממנו איזה 10-20 ספרים בלדינו עד עכשיו. היא מתקשרת אליו, והוא אומר לה, כן, דווקא לפני כמה ימים מצאתי, והוא מביא לה עותק יחיד של אגדת המהגרים. עותק יחיד בעולם. והיא קונה ממנו בגרושים. והיא מעבירה לי, ואני נדהם, וזאת האגדה השנייה שאני מגלה. ואז הבנתי שמדובר בסוגה, והתחלתי לחפש. אז הלכתי כמובן לעיתונים, כי אלנה רומרו אמרה לי עיתון, ואז התברר שבאמת, בהרבה מאוד עיתונים, לקראת פסח, במוסף של פסח, של אותו העיתון, פרסמו אגדה עיתונית. והיו, ובזה אני בעצם זורק רעיון למישהו, העיתון לברה, שיצא בניו יורק, פחות או יותר 20 שנה, כל שנה פרסם אגדה עיתונית אחת. אני לא נגעתי באגדות האלה, כי הטקסטים האלה הם, זאת אומרת, באגדות האמריקאיות, אני רק מזכיר אותם, בקורפוס ההשוואתי, ולמה? כי הטקסטים הם אזוטריים. עכשיו, בטקסטים הבלקניים אין לי בעיה לעסוק. אני יליד הבלקנים, למדתי את תולדות הבלקנים בבית ספר, ביסודי, בתיכון, אז אני יודע פחות או יותר מי הנפשות המדוברות. ויחד עם זאת, גם בטקסטים הבלקניים האלה, התמודדתי עם לא מעט בעיות. כתוב לך בנדרמה, לך תדע שזאת אונייה של אטאטורק. אז בנדרמה, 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 אני מתקשר לכל מיני טורקים, אני אומר להם, מה זה בנדרמה, מה זה בנדרמה? בנדרמה, בלדינו בנדרמה בטורקית. מתברר, שם של אונייה. אבל מי יודע את זה? מי שהתחנך על פרקי גדולתו של אטאטורק, כן? זאת אומרת, זה לא בדיעה. גם אני מה אתה יודע, זה אונייה נטועה, וכל בית ספר בטורקיה לומדים את זה. טוב, אז ביוגוסלביה לא חשבו שזה מספיק מעניין. או למשל גוליאלמו. מניין לי לדעת שגוליאלמו זה קייזר וילהלם. קיסר של... אז קראו, בלדינו קראו לו גוליאלמו. או למשל טיו צ'וצ'ו. טיו צ'וצ'ו. דוד צ'וצ'ו. צ'רצ'ל. עכשיו, באגדות הבלקניות, אז הסתדרתי, וכשלא ידעתי, אז הייתה לי אקדמיה טלפונית, והתקשרתי למטילדה ולזלדה, ושאלתי, ואנשים עזרו. אבל באגדות האמריקאיות פשוט לא נגעתי, כי הם צוחקים שם באמצעות האגדה, הם צוחקים על כל מיני דמויות של הפוליטיקה האמריקאית של תחילת המאה ה-20, אני לא יודע מספיק על הפוליטיקה האמריקאית, או של הפוליטיקה הפנים-יהודית, שגם על זה אני לא יודע הרבה, או על הוויכוחים בין הקהילות היהודיות ספרדיות השונות, מונסטיליזם מול כל השאר, או רבנים, וועד הקהילה, וככה. אז לא נגעתי באגדות האלה, אבל אם יש מישהו שהוא בעל רקע אמריקאי, והוא מתעניין בתרבות הזאת, או אם יש למישהו תלמיד כזה, אז כדאי להפנות, כי זה נורא מעניין. בנוסף לכך, יש באותו עיתון, לברה, התפרסמו גם פרודיות על פרקי אבות, וגם בזה לא נגעו מעולם. עכשיו, אני אגיד גם כמה דברים
טוב, אז כבר עכשיו יוצא ברור שבעצם מדובר פה בסוגה שלמה שמקודם לא הכירו בה בתור סוגה בכלל. אבל ברגע שאנחנו מדברים על יותר מ-40, ואני עצרתי במספר 40, כי אם זה הספיק לעם ישראל להיענש על זה, אז זה הספיק גם להעמדת סוגה. אבל אני בטוח שיש עוד 40 איפשהו בחוץ. אוקיי, עכשיו אני אגיד גם, אז אם כן, הספר הקטן זה 9 טקסטים מרכזיים שהם מנותחים בספר הגדול לעומק, אבל כדי שהקורא יקבל רצף ויקבל הקשר ויקבל תרגום עברי של כל היצירה, הצטרכתי להביא אותם בכרך נפרד. באשר לכרך הגדול, כרך הניתוח, אז גם הוא מתחלק לשני שערים. השער הראשון עוסק באגדות מלחמה, והשער השני עוסק באגדות פולמוס. אגדות מלחמה זה שם שנתנו לסוגת משנה שעוסקת בעצם בתולדות הקהילה היהודית המקומית על רקע מלחמה בינלאומית כלשהי. ובאזור הבלקנים לא חסר מלחמות בינלאומיות, אז הייתה מלחמת הבלקנים הראשונה ומלחמת הבלקנים השנייה ומלחמת היהודים ומלחמת הטורקים והיוונים ומלחמת העולם הראשונה ומלחמת העולם השנייה, והאחרונה היא מלחמת השחרור הישראלית, אגדה שהתפרסמה בעיתון איסטנבולי התקווה ב-1949, והיא עוסקת במלחמת השחרור הישראלית. אוקיי, אז מה קורה? במלחמות האלה בעצם הקהילה היהודית הצטרכה כל פעם להגדיר את עצמה מחדש. כי במלחמת הבלקנים, למשל, הראשונה, היהודים הספרדים הם עדיין המיעוט האתני היחיד שהוא נאמן לאימפריה העות'מאנית. ואנחנו רואים שבהגדה הזאת, מחבר ההגדה מנצל את סיפור ארבעת הבנים בהגדה של פסח כדי להביע את עמדתו כלפי המלחמה. הוא אומר, es contra de cuatro gobiernos salió esta guerra, כן? זאת אומרת, כנגד 4 מלכויות יצאה המלחמה הזאת, uno greco, uno bulgaro, uno serbo y uno montenegrino, אוקיי? אחד יווני, אחד בולגרי, אחד סרבי ואחד מונטנגרי, ועל כל אחד מהם הוא צוחק, כן? כי הוא עות'מאני. אבל אנחנו רואים שכבר במלחמת הבלקנים השנייה, ובמיוחד במלחמת העולם הראשונה, העמדה משתנה. עכשיו, זה לא שהיהודים סתם משעמם להם, אז הם אומרים בואו נשנה את העמדה. אלא, בעקבות התבוסה הטורקית במלחמת הבלקנים הראשונה, היה מהפך בטורקיה. אוקיי? וזה מהפכה בתוך מהפכה. זאת אומרת, קודם הייתה ההפיכה של הטורקים הצעירים, הכלליים. אבל מרגע שאלה לא הצליחו להתמודד עם הלאומנות הבלקנית של האומות הסלאביות הנוצריות שרוצות להשתחרר מהעול הטורקי, אז קם הפלג הימני של הטורקים הצעירים ומקים ממשלת זדון, כך קראו לה היהודים, זאת אומרת מקים ממשלה מאוד מאוד ימנית קיצונית. והממשלה הזאת מטפלת ביד קשה בכל המיעוטים, כולל את היהודים. וזה גורם ליהודים לשנות לחלוטין את העמדה כלפי השלטון. אבל אז נשאלת השאלה, וזאת בעצם אחת השאלות המרכזיות של המחקר הזה, למה הם מדברים על הדברים הרציניים האלה באמצעות ההומור? אז התשובה היא די פשוטה. קבוצות מיעוט, יש תפקיד מיוחד לקבוצות מיעוט, ואנחנו היום בסיטואציה אחרת, זאת אומרת, כשאני מרצה על הדברים האלה, אז הסטודנטים הבדואים בכיתה מבינים בדיוק על מה אני מדבר, בעוד שדווקא הסטודנטים היהודים מתקשים, כי סוף סוף אנחנו רוב במדינה כלשהי, ואין לנו רפלקסים של מיעוט. עכשיו, מה קורה ולמה הסוגה הזאת, סוגת ההומור, היא כל כך נוחה לקבוצות מיעוט? בגלל שקבוצת מיעוט לא זקוקה להבנות את כל הנרטיב הכללי מאלף עד תיו. כי יש מישהו שדואג להבניה הזו. יש מישהו שמשדר את הנרטיב. עכשיו, אנחנו קבוצת מיעוט. אנחנו לא מסדירים
את כל הנרטיב מחדש, אלא פה ושם. אנחנו קופצים ואומרים objection, objection, objection. כשהנרטיב לא מתאים לנו, אבל אנחנו לא מתחילים אותו מהתחלה. אז ה-objections האלה, קל מאוד לעשות אותן באמצעות ההומור. ואז אנחנו גם בהגזמות מהסוג הזה, אנחנו גם מקבלים אפקט של משהו שאפשר לכנותו, אני יודע, בדיקה אצל רופא עיניים. אתם מכירים את התופעה הזאת שאתם מגיעים לרופא עיניים, הוא שם עדשה מסוימת ואתם אומרים, אני רואה מצוין אבל זה מאמץ לי את העין. אז הוא שם עדשה אחרת ואתם רואים, טוב, עכשיו אני לא מתאמץ אבל אני גם לא רואה. ואז שמים עדשה על עדשה ופתאום מקבלים תמונה גם ברורה וגם העין לא מתאמצת. ואת כל הסיפור הזה הבנתי כבר בהגדה הראשונה. בהגדת הפרטיזנים צריכה להישאל שאלה כפולה. מאלה שהוא מתייחס לשואה בהומור, אבל למה שקהילה שלמה תתייחס לסיפור זה, סיפור הומוריסטי, ואנחנו מדברים על קבוצת ניצולי שואה, שיושבת בפסח ושומעת פרודיה על ההגדה שמדברת על הניסיון שלהם בשואה, ואנחנו שואלים את עצמנו, מה, הם לא מצאו דרך יותר טובה להנציח את השואה? הם לא מצאו דרך יותר הולמת, יותר ראויה, יותר נכונה? עכשיו, מה שקורה, צריך להבין שבעצם ביוגוסלביה השואה היהודית הייתה חלק של הנרטיב הכללי. אבל עד כדי מיתיזציה ומיתולוגיזציה ומיסטיפיקציה. זאת אומרת, בתקופת השלטון הקומוניסטי, הספרים שאנחנו למדנו מהם הפכו את הגרמנים להתגלמות הרוע. והפכו את היהודים ושאר הקורבנות של הנאצים ושאר הקורבנות של האוסטשים להתגלמות הטוב. והאנשים האלה איבדו את הפרופורציות האנושיות, את הפרופורציות האנושיות האמיתיות. הקורבנות הפכו מלאכים, כן? וההורגים והרוצחים והרודפים הפכו שטנים. והיהודים הרגישו שהמיתולוגיזציה הזאת בעצם מוחקת את החוויה המיידית האמיתית. ורק על רקע הנרטיב, הכלל יוגוסלביה לשואה, אפשר להבין את העובדה שהקבוצה לוקחת סיפור הומוריסטי. כי בדיוק כמו שאצל רופא עיניים, מה שאמרתי מקודם, כששמים את שני הסיפורים האלה אחד על השני, זאת אומרת את הסיפור הקומוניסטי הכללי ואת הסיפור היהודי המצחיק, ושמים אותם אחד על השני, אנחנו מקבלים את הפרופורציות האמיתיות. אנחנו פתאום רואים ביתר סט וביתר בהילות את האנושיות של קורבנות השואה. ואני רוצה להראות לכם אולי טקסט קצר אחד מההגדה הזאת. כן. אז ככה. יש פה תיאור של מתקפה נאצית קרואטית משותפת כנגד הפרטיזנים. הפרטיזנים נסוגים, יחד איתם נסוגים גם היהודים, ואז כתוב ככה. ויש פה הגדלה, ושימו לב, זה פשוט מדהים, כי מצד אחד, בעת המתקפה הנאצית קרואטית המשותפת, הפרטיזנים נסוגים. והנסיגה הזאת מתוארת באמצעות דיינו, אבל דיינו בהגדה זה דבר טוב, נכון? אילו אבא ואמא היו רק משלמים על החתונה ולא היו קונים לנו דירה, דיינו. אילו היו קונים לנו גם דירה ולא היו משלמים לנו ירח דבש, דיינו. זאת אומרת, זה טובה שרודפת טובה. הוא משתמש בדיינוס, כך קוראים לזה בספרדית יהודית, בצורה מאוד אירונית. הוא אומר ככה, איסטורימוס הטופוסקו, דיינו. אידיטופוסקו, מוזבוימוס המיידן, דיינו.
לדיר מיידן, מוספורים וספוני כבר, דיינו עכשיו הוא בעצם מסרטט את מפת הנסיגה, הוא אומר, נסוגנו מהמקום הראשון והיה מספיק בנסיגה הזאת, אבל הקדוש ברוך הוא הביא עלינו עוד נסיגה, ועוד נסיגה, ועוד נסיגה. אבל אחר כך יש את המתקפה הנגדית של הפרטיזנים, כן? וכדי לספר אותה הוא משתמש באותו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. אימוס תורנימוס אמליצ'קה, כי לעולם חסדו. אידה מליצ'קה וורקפיץ', כי לעולם חסדו. אידה וורקפיץ', אפוני כבר, כי לעולם חסדו. אוקיי, זאת אומרת עכשיו, זה מתחיל בצורה די פומפזית של אותו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, ואנחנו חוזרים וכובשים מחדש כל מקום ומקום. אוקיי? אידה וורקפיץ' אטרז אפוני כבר, כי לעולם חסדו. ואז הספר הוא כמובן מצחיק. אונדה לה גזדריצה ויאז'ה, כי לפתלי למולז'ה. כי לעולם חסדו, כי שערובות עודו לא כקידו. איקן טובו דניו, איקן נון טובו דניו, תודה סבא שרון לתות ריצה על בניו. על אבארסי, על אימפיארסי, דיפולגס, כינוי גמאס, דיצ'ינצ'אס, מסכינות דיצ'אס, אידיפיוז'וס, קונגרנדס אוז'וס. עכשיו הוא מתאר שאחרי הכיבוש הפרטיזני של אותם המקומות, על ידי הכיבוש מחדש, היהודים, הלוחמים והאזרחים, כולם רצים לחמם, היחיד שהיה שם, כן? טופיצה אלבניו, כדי להתפטר מכל מה שדבק להם. ועכשיו, שימו לב, זה דבר מולה יפה. לפיכך אנחנו חייבים, אימוס פזימוס תודוס חכמים, ואהבת, שזה בכלל חלק משמע ישראל, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל אורך וכל משך וכל מודיך, ואהבת, יש קריביבוס ונגן דקארטה, אלוס אנגלזוס יאלוס אמריקנוס, כי לא אסתנוס סנוס. כי תודוס אסתנוס מלטוס. נשנוס, זה בסרבית עדינים, קומולוס גטוס. אי פרמורדי כיסמוס מוי בוימוס פרטיזניס, כי מוזמנדים פרפויר מונצ'וס אירופלניס. זאת אומרת, הוא מבקש שהאמריקאים והאנגלים ישלחו להם, והוא קצין חינוך. עכשיו, היינו מצפים מקצין חינוך לחנך לגבולה, כן? מה הוא אומר בהמשך? כי אנסטה הרה ספסה, כי בעריד הצפוף הזה, כי נמצאים באזור המשוכלל, בהרים, מוזגוי לימון של הקלסה. על הקלטר החריפה, חריפה אני לא בטוח שכולם מכירים את המילה, זה עוד כינוי לאיבר מין זכרי. על הקלטר החריפה, כליגוי לי לטריפה, האומנר יז'ה כליגוי לי לאורז'ה, יקי צהבי מונדישו, כלידישו לוי מישה, כדיג יקי סיפישה. ומה הכוונה? אמרו להם האנגלים והאמריקאים שבעצם הם יטיסו רק את הפצועים ואת החולים. עכשיו מדובר פה באנשים שהם לא פצועים והם לא חולים, הם סתם רוצים לברוח. אוקיי? אז אחד, יש לו בעיה, הוא מצויד מדי. אוקיי? הכלבל החריפה. זה באמת מצב רפואי וצריך להטיס אותו מיד לדרום איטליה. ואחד אחר יש לו בעיה, כואבת לו האוזן. ואחד אמר שרופא אמר לו להגיד שהוא משתיק כל הזמן. הם ובניהם ושהם ותלמידיהם, כי מורמוס אין קזס מוז'דס, אין קזס קונגווסטו דימם, אוטו דימם, כי תיאני סליפה צבע זה תוספתן, אפנדיציטיס אימוזוטרוס טודוס מל דיבריטיס. עכשיו, מה זה מל דיבריטיס? אוקיי. אז הם רוצים שיטיסו אותם לבארי. זה עיר נמל בדרום איטליה. עכשיו, מי שחולה על בארי, למחלה שלו קוראים אריטיס. כן? אוקיי, עכשיו, זאת הייתה חוויה באמת לעשות את הדברים האלה, ואני עד עכשיו דיברתי רק על אגדות מלחמה, שתי דקות ואני אגיד מילה או שתיים על אגדות פולמוס. אז אגדות פולמוס זה בעצם אגדות על מלחמות יהודיות פנימיות. מלחמות בתוך הקהילה היהודית. לא מה קורה עם הקהילה על רקע מלחמה בינלאומית בחוץ, אלא מה קורה בתוך הקהילה בפנים. אז בסדר, איזה חלוקות בין היהודים? אתם מכירים את הבדיחה הזאת, זו בדיחה שהיהודים הספרדים עדיין היו דתיים, אבל הייתה בדיחה
דווקא על רקע החלוקה של האשכנזים. אז אומרים, איך מתחלקים האשכנזים? אורתודוקסים, קונסרבטיבים, רפורמים. איך מתחלקים הספרדים? מאמינים שומרי תורה ומצוות, מאמינים שומרי תורה בעזרת השם, ובעזרת השם מאמינים. זאת הייתה החלוקה עד לשואה, כן? ובאמת, באמת, לא הכרנו את ה... כי כשאני נושא הרצאה מהסוג הזה, בהקשרים אשכנזיים, אז אומרים לי, טוב, מלחמה אורתודוקסית ורפורמית. אז הם אומרים, לא היה ולא נברא, לא היו מלחמות אורתודוקסיות. כן? זאת לא הייתה חלוקה בתוך הקהילה. למשל, אני זוכר, בתור נער, הגיעה קבוצת ישראלים לקהילה, ואז מזכירת הקהילה לוקחת אותם ומראה להם את בית הכנסת. אז הוא אומר לה, אחד הישראלים אומר לה, excuse me, is this an Orthodox synagogue? אז היא אומרת לו, no, this is a Jewish synagogue. Orthodox Church is across the street. כי אורתודוקסי בכלל, בהקשר שלנו, זה אורתודוקסי יווני, אורתודוקסי סרבי, אורתודוקסי בולגרי. מה זה אורתודוקסי יהודי? אין דבר כזה אורתודוקסי יהודי. לא משנה. אז מה כן החלוקות שכן היו נהוגות בקרב הספרדים? קודם כל החלוקה, מה שנקרא obvious, גברים ונשים. אז הגברים נלחמו בנשים והנשים נלחמו בגברים. אז יש אגדה אחת שנקראת לאגדה דה לס מוז'רש ג'וגדרס, שעוסקת בנשים מהמרות שמשחקות קלפים, ולכן הגברים סובלים בבית מסכנים. או למשל, כמובן, מלחמות אידיאולוגיות, הציונים והאנטי-ציונים. עכשיו, מה שהכי יפה בסוג הזה, זה שבעצם כולם משתמשים באותו הטקסט הקדוש, האגדה של פסח, כולם בדיוק באותה הצורה, שתי טענות עיקריות. כל ה-good guys באגדה זה אנחנו, וכל ה-bad guys זה המחנה היריב. וחוץ מזה, המחנה היריב הם אשכנזים. עכשיו, איך זה עובד? אז ככה, יש אגדה ציונית, שהיא נכתבה כנגד הרב מרקוס מרדכי ארנפרייס, רבה הראשי של בולגריה. עכשיו, הבולגרים הם היו יוצא דופן, כי יהדות בולגריה התחלקה לסופר טורבו ציונים, סופר ציונים וציונים. כשהסופר טורבו ציונים חשבו שהציונים הם אנטי ציונים. זאת אומרת, זאת יהדות מאוד ציונית, עד כדי כך שאת רב ארנפרייס, שהוא בכלל השתתף בקונגרס בבאזל, בן אדם היה ציוני, אבל הוא לא היה מספיק ציוני לסופר טורבו ציונים הבולגרים. ואז הם כותבים נגדו פמפלט פוליטי שנקרא להגדה דריבי המן דה לטרסה פרפסח דה לוסטיניוזוס. עכשיו, ריבי המן, רב מרדכי. דה לטרסה, ארנפרייס. פסח דה לוסטיניוזוס, כך קוראים היהודים הספרדים, כרוח הרצה הטובה עליהם, את פסח שני. פסח מוכה שני. אוקיי, אז מה הם כותבים שם? אנחנו מאז ומתמיד היינו ציונים, כן? ואז בא האשכנזי האנטי-ציוני הזה. זה דוגמה לשימוש ספרדים אשכנזים. וכמובן, בהגדה הזאת, הגוד גייז של ההגדה של פסח מזוהים עם התנועה הציונית. עד כדי כך שכתוב סנטו בנדיצ'ו הרצל. הרצל הקדוש ברוך הוא. אוקיי. לעומת זאת, באיסטנבול, בעיתון שיצא מטעם, או היה מזוהה עם הרבנות הראשית, עם החכם בשליק, יצא האגדה האנטי-ציונית. בהאגדה האנטי-ציונית כתוב, וימות הרצל מלך הציונים. כמו שכתוב בתורה, וימות פרעה מלך מצרים. זאת אומרת, ה-bad guys הם הציונים, וכמובן, הם זרים, אשכנזים שבאו לטורקיה כדי לקלקל ליהודים המקומיים, שהם מאז ומתמיד היו יהודים עותמאניים, כן, פטריוטיים וככה וכו'. וסוגה אחרונה, זה בעצם מלחמות פנים יהודיות בין האליטות השונות. אז יש אגדה של בן גיאת שעוסקת בנהוריש. זאת אומרת, אנשים שהתעשרו ורצו להפוך לאליטה חדשה בקהילה, אבל מה? הם לא יודעים צרפתית, הם לא יודעים עברית, הם עמי הארץ, והוא צוחק עליהם באמצעות האגדה. אז טוב, אני ממליץ להיחשף קודם כל לאגדות האלה. מילא הניתוח שלי הוא לפעמים משעמם ואקדמי מדי, אבל האגדות הן פשוט פנינה ספרותית וכדאי להכיר אותן. תודה.